כשיצאתי לבית ספר, בבית ספר למדתי כמובן בבית ספר יהודי, כי אסור לי ללמוד בבית ספר גרמני. ההיטלר יוגנט במדים התנפלו עליי עם שבטים, שוט כזה ארוך, שעד שלא שכבתי זב דם במדרכה ובכיתי וצעקתי, מה אתם עושים לי, מה עשיתי לכם? והם אמרו לי, אתה יהודי. וברגע שיצא היודנשטרן ב-1939, הבנתי שאין לי מה לצאת יותר לרחוב, והחלטתי שאני נשאר בדירה ולא יוצא יותר ממנה. ומה לעשות, במשך 24 שעות כל יום, ככה כמעט שנתיים, למדתי לנגן על מפוחית הפה, היות ואימא לימדה אותי את כל, באמת כל שירי העם, אז את כולם למדתי לנגן. ובינתיים התחילו האס-אס לעצור את היהודים ברחוב ולקחת אותם למחנות, ואני פחדתי כל הזמן שיקחו את אבא או את אימא. ואנחנו מגיעים לשביעי במאי 1943, אני כרגיל לבד בבית, ואני שומע את הצעדים של האס-אס ואת הדפיקה לדלת, אופמחן, ונכנסים שתי מפלצות עם מגפיים עד לברכיים, עם מכנסי ברידג'ס, כאן החגורה. והוא אומר, ראוס, חוצה, פק דיין זכן, תרוס את הדברים, ואני לוקח מברשת שיניים וסבון, וזה לא היה לי שום שימוש עם זה, ואני לוקח את מפוחית הפה, רוצה להכניס אותה, ואז הוא שואל אותי, מה זה? ואני אומר, מפוחית פה. אז הוא שואל, מה אתה עושה עם זה? שאלה חכמה. ואני אמרתי, מנגן. פקודה, נגן לי משהו. מה, אני כולי בוכה, מה אני מנגן לאיש האס-אס? ואז נזכרתי בשיר אחד שבתרגום החופשי, אני אקריא אותו עכשיו. ידיד נפש היו היה לי, טוב ממנו אין בנמצא. יצאנו לקרב, הוא צעד לצידי, בצעד אחית עמדי. כדור פילח האוויר בשריקה, המיועד הוא לי או שמא לך? הוא נפגע בעוצמה וקרס לידי כחלק ממני בשר מבשרי. עוד רצה להושיט לי ידו, ניסה עדיין לאחוז בנשקו, אך כוחו כבר טש, הוא לא צלח. שלום לך יקיר שלי, אזכור אותך לנצח. ואז החלטתי לנגן את השיר הזה. האס-אס עומד על ידי דום, ואני רואה בעיניים שלו דמעה. והוא אומר לשני, דקלן כאן שפילן, הקטן שכזה יודע לנגן, נגן עוד שיר. אני כבר הרגשתי שאיכשהו, איכשהו תפסתי אותם, מה אני אנגן עכשיו? ואז הייתה מרלן דיטריש בסרט המלאך הכחול, ושהיא שרה את השיר של לילי מרלן. והצבא הגרמנית צעד עם השיר הזה, והיות והיא עזבה, ברחה מגרמניה ועברה לאנגליה, היא לימדה את האנגלים, שתי הצבאות שרו בהצידה את השיר הזה. ואז החלטתי לנגן את זה. Oh.
אמר תנגן עוד משהו. ואז אני, היהודון הקטן, העשתי להגיד לו בתנאי אחת. הוא אומר, אתה לי תנאי? אמרתי, כן, בבית הזה ישנו ספר שהוא גילח את סבא שלי 28 שנה כל יום, והספר הזה היה האיש היחידי בכל הבית שדיבר איתי, והוא אומר, אם אתה תהיה פעם בצרה, תבוא אליי לטלפן. ירדתי למטה, השני רצה, זה לא בורח לך, דיברתי, הצגתי את אבא, אמרתי, אבא הם פה, ואבא אמר, תחזיק אותם. ואני אומר, איך? תחזיק אותם. אני עליתי למעלה את הארבע קומות, שני החבר'ה הורידו את הכובע מהראש, אני רואה שני בחורים צעירים עם שערות בלונדיניות, עיניים כחולות, יושבים על יד שולחן המטבח שלי, אומרים לי, שב. ישבתי, התחלתי לנגן, גמרתי את כל הרפרטואר של כל שירי העם הגרמנים, במשך שעה וחצי, עד שאבא ואמא הגיעו. בממוצע בין 200 ל-250 איש מתו כל יום, ומה עשו עם המתים? ברגע שמישהו מת, זרקו אותו מהמיטה למטה על הרצפה, ואלה ששכבו למטה מיד תפסו את המקום למעלה. ובבוקר כשהתעוררתי, הדבר הראשון, הפקודה הראשונה שקיבלתי, הייתי צריך לאסוף את המתים שהיו ברחוב, כי הוציאו אותם בבוקר לרחוב. לא ראיתי בימי חיי אדם מת, ועכשיו הייתי צריך להמיס אותם, לקחת אותם ביד, ביום השני שלי בטרזיינשטאט. הגיע הרגע שאני הרגשתי שאני לא אחזיק יותר למד. ומצאתי נער מן מקהלת הוינאים עם קול של זהב. והלכנו לחצרות של הקטנים, אני ניגנתי במפוחית והוא שר, ואנשים באו למטה ולא כסף, כל אחד שם פירור לחם קטן קטן לתוך הכובע. אבל זה מה שהיה בתוך הכובע, היה כמו 10 מנות שאנחנו קיבלנו כל 3 ימים. וזו הייתה נקודה שאני הצלחתי להתגבר על הנקודה של הרעב. ואז פוגש אותי ברחוב איש אחד מסוכנות היהודית עם מבטא הונגרי חזק מאוד, אדון פקטה, ככה קראו לו. הוא שאל אותי האם אני רוצה לנסוע לפלסטינה. כשנגמרה הקרנטנה הוא הלך להורים ולא היה לנו, כלומר אנחנו לא ידענו מי חי מהמשפחה, לא היה לנו בית לאן נחזור. ובראשון בספטמבר 1945, 4 חודשים אחרי גמר מלחמת העולם השנייה, הגענו לחיפה, בבוקר ראינו את הזריחה מהכרמל וראינו את גג הזהב, וזאת הייתה חוויה בלתי רגילה, ומהיום השני הגעתי לקיבוץ מעברות, שבו אני חי עכשיו כבר יותר מ-76 שנים. לי יש 4 ילדים, 6 נכדים ו-4 נינים. הקמנו דור חדש, יהודי חופשי,